מה שאנחנו רואים עכשיו, נאמר בחצי שנה האחרונה עם האולפן הפתוח וכל הערוץ 14 וגלי ישראל, זה באמת איזושהי אלומת אור רעננה שלא הייתה, כי גם לא היה את המידע. אני מזכירה לכם שזה משפט קפקאי ברמה שנתניהו לא ידע במה הוא מואשם, הסתירו ממנו את הראיות, חלק מהדברים שהיו להגנה הוא לא קיבל אותם, כלומר שנתיים ושלוש, כן, היה פה מחזה במעמד צד אחד, משפט במעמד צד אחד, וזה מה שהציבור שמע, בוקר, צהריים וערב, ושלוש מערכות בחירות, שמענו רק שוחד, מרמה והפרת אמונים, ושמענו כמעט... זה המשחק גם פוליטי. בדיוק, אז זה המשחק פוליטי על מלא. אז עכשיו, כשמתחילה להתבהר התמונה מהצד השני, אותה לא משדרים באותה עצימות ולא יוצאים, ולא אומרים אותה באותה עצמה שהייתה לפני כן. עכשיו נמצא לסביב עוד משפט. המשפט הזה הוא לא רק משפט התקשורת, המערכת המשפט, בסוף זה גם יהיה משפט הציבור. אם הציבור הימני לא ידע לבוא ולעמוד עכשיו על שלו, עכשיו כשהתיק הזה לבוא חשבון מה שנקרא ונקרא לגזרים ולצאת לרחובות ולצעוק צעקה גדולה, וקודם כל אני מצפה מהציבור הימני, השמאלנים, סליחה בן דרור, לא סומכת, לא יקרה, לא יקרה, לא מעניין אותם. אתה יודע מה? בדיוק כמו שקרה בפגסוס, תזכיר לי מה קרה בפגסוס, זה לא היה ימין או שמאל, זה נקבר.